ניצנים נראו נראו בארץ את זמיר הגיע את זמיר ניצנים נראו נראו בארץ את זמיר הגיע את זמיר כי הנה סתיו עבר סתיו חלף הלך לו הגוונים סמדר נתנו נתנו רחב כי הנה סתיו עבר סתיו חלף הלך לו הגוונים סמדר נתנו נתנו רחב ניצנים נראו נראו בארץ את זמיר הגיע את זמיר ניצנים נראו נראו בארץ את זמיר הגיע את זמיר כי הנה סתיו עבר סתיו חלף הלך לו הגוונים סמדר נתנו נתנו רחב כי הנה סתיו עבר סתיו חלף הלך לו הגוונים סמדר נתנו נתנו רחב ניצנים נראו נראו בארץ את זמיר הגיע את זמיר ניצנים נראו נראו בארץ את זמיר הגיע את זמיר כי הנה סתיו עבר סתיו חלף הלך לו הגוונים סמדר נתנו נתנו רחב כי הנה סתיו עבר סתיו חלף הלך לו שבת שלום שבת שלום לכולם ולכולם שבת שלום שבת שלום לך שמעון שבת שלום לקהילה הולכת וגדלה כאן בזום בפייסבוק איזה יופי ניצנים נראו בארץ, זאת התחושה, הייתה היום, אני חושב, לגבי כולנו, איפה שהיינו, צפון, דרום, בתל אביב, בבית, לא בבית, תחושה של אביב, תחושה של פסח מתקרב, לצערנו גם בחירות מעבר לפינה, הפתעה ככה לכבוד הפסח, מזכיר לכולם, לא רק להתחסן, גם אנחנו הולכים להצביע, ולמפלגות שיש בהם מועמדים, שהם ליברלים ופלורליסטים ומאמינים בשוויון ערך האדם ומאמינים גם בסיפור שלנו ביהדות שוויונית ביהדות ערכית יש כמה מפלגות שכאלה ואחת מהן אפילו יש חבר קהילה שלנו זה לא פעם ראשונה הקהילה שלנו ייצג בכנסת חבר כנסת עמנואל טרכטנברג בזמנו מי שזוכר את ניסים אליעד בקיצור תבחרו מפלגה טובה תצביעו לאביב הזה אנחנו צריכים הרבה כוחות שהוא יהיה אביב מושלם. מעבר לבחירות עזבו אותם, אנחנו עוד נדבר על זה, אני מקווה בשבוע הבא קצת, ונעודד אתכם יותר להצביע, צאו החוצה, תהנו מהשבוע הנהדר שמחכה לנו מהשבת הזו, אנחנו נשמח לראות אתכם בפעילויות של בית דניאל, בתפילת הבוקר מחר ב9:30, בשיעור הקהילתי, ואנחנו ניגשים אל תפילת השבת שלנו, שהיום גם משודרת במסגרת התנועה ליהדות מתקדמת, אני מקווה שאת תצטרפו אלינו אורחים מהקהילות השונות שלנו, של התנועה הנהדרת שלנו. מה שכן, אנחנו נשתמש בסידור החדש של התנועה, שנמצא בחנויות, למי שלא הצליח להגיע לבית דניאל לקנות, ואני יודע שהמורכב וסגר וכל הצרות, בחנויות סטרמצקי, בחנויות צומת ספרים, בחנויות עצמאיות, ציפי גונגרוס, שאיתנו חברת הקהילה, שתערוך את ה... תברך עוד מעט על הדלקת הנרות, תעשה את זה מסידור תפילה שהיא קיבלה ממש ממש היום, כך שהסידור כבר נמצא בהישג יד שלכם. אנחנו שרנו שיר השירים ועוד רגע נמשיך עם שיר השירים, והייתי רוצה לקרוא בפניכם מילים שכתב חבר הקהילה אסף ולדן, אשר הלך לעולמו בנסיבות קשות ומורכבות לפני שנתיים, היום בבוקר היה מעמד הזיכרון, מעמד שבו תמכנו במשפחה. וכך כתב אסף בהתייחסו לשיר השירים, חוברת יפה שהמשפחה פרסמה לזכרו. יהי רצון שבזכות שיר השירים אשר קראתי ולמדתי, בזכות פסוקיו ובזכות תיבותיו ובזכות אותיותיו ובזכות הנקודות שבו, ובזכות טעמיו וצירופיו ורמזיו וסודותיו הקדושים והתאורים, והנוראים היוצאים ממנו, שתהיה שעה זו שעת רחמים, שעת הקשבה, שעת האזנה, שאנחנו נקרא ואתה תענה, אנו נעתיר ואתה האתר לנו. הוא ממשיך וכותב, וימלאו כל משאלות ליבנו מייתן לטובה, ותהיה עם לבבינו וימרי פינו בעת מחשבותינו בשעה זו. ומאפר עוניינו תקימנו, ומאשפות דלותינו תרוממנו, ותשוב השכינה לעיר קודשנו
במהרה בימינו. אמן, כן יהי רצון. מילים של אסף ולדן לזכרו. איתנו במעמד סדר התפילה היום כמנחים וכשותפים, חברתנו ציפי גרוס, אשר תדליק את נרות השבת, תברך על הנרות. יאיר לוינשטיין, שהוא יושב ראש התנועה ליהדות מתקדמת, יערוך את הקידוש לקראת סוף התפילה. רבה גליה סדן כמובן, ואיתי, שממש ממש הצטיין השבוע בטקס בר המצווה שלו, תשמעו עוד מעט אותו שר, רוקד, עומד על הראש, צחקנו קודם, לא, אל תדאג, אתה לא עומד על הראש, אבל אתה שר, דורש, ועושה איתנו כיף. ניגש אל סדר התפילה, אל גינת אגוז, שיר השירים, המילים של אסף מובילות אותנו, אל המנגינה היפה הזאת, המילים העתיקות, שמעון בבקשה. גינת אגוז ירדתי לראות באיבי הנחר, לראות הפרחה גפן, הנצו הרימונים. לך דודי נצא השדה, בכפרים נשקים על הקרמים, נראה אם פרחה הגפן, פיתח הסמדה. אורי צפון ובואי תימן, הפיכי גני זלו בסמר, יבוא דודי לגנו ויוכל פרי מגדיו, ויוכל פרי מגדיו. אל גינת אגוז ירדתי. שבת החודש, שבת מיוחדת שמכינה אותנו לקראת פסח, לקראת חודש ניסן שיחול ביום ראשון, זמן של התחדשות, זמן של נשימה עמוקה, זמן של תקווה מחודשת אחרי שנה לא קלה שהייתה לנו. בואו נתחדש עם השבת המיוחדת הזאת. אנחנו מזמינים כאמור את חברתנו ציפי גון גרוס לברך על הנרות. נשים אותך ציפי בספוטלייט, שירו אותך כולם, בבקשה. דרך כלל בשעה הזאת הרבה גליה שומעים את ציפי גרוס עם הספרים שלה ושלנו ברדיו, בגלי צהל. היום היא התפנתה לכבודנו. ציפי, רק תעשי אן מיוט ציפי, שנשמע אותך, כי כרגע את מושתקת. שלום, ערב טוב, שבת שלום. באמת יש לי כבוד גדול להחזיק את הסידור החדש שבאמת קיבלתי אותו הבוקר בתוכנית שלי ספרים רבותיי ספרים. ביום שישי הבא אני אשוחח עם הרבה דליה מרקס, היא עוד לא יודעת מזה, אבל אני אפנה אליה ביום ראשון, נשוחח על הסידור הזה שהוא חלק מההתחדשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. יהיו הנרות הללו אות ברכה בשבת קודשך, וישרו עלינו חדוות שבת. שבת שלום לכולם. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. שבת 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 שלום. שבת שלום. שבת שלום. שבת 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 שלום. אתם יכולים גם לראות אצלי תפילת האדם, ממש כאן, והמילים שאנחנו מקרינים כאן הם ממש מתוך הסידור, שתוכלו לראות ממש על המסך. מתוך כל סידור. כן, אבל זה מסידור תפילת האדם, ספציפית. לכו נרננה, נאי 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 נאי, לאדוני, נאי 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 נאי, נריה, נאי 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 נאי.
וצור אישנו. נאי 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 מקדמה פניו בתודה בזמירו נריע לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. לכו נרננה יאי נאי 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 לאדוני. נאי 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 נריה יאי נאי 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 לצור אישנו. יאי נאי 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 נקדמה פניו בתודה בזמירו נריע לו, אשר לא היה והוא עשה הוא ויבש את ידיו ויצר הוא. לכו נרננה יאי נאי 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 לאדוני. יאי נאי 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 יאי נאי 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 בצור אישנו. יאי נאי נאי יאי נאי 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 יאי נאי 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 נאי. לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה, לך דודי, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. שמו וזכור בדיבור אחד ישמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלחש, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוחה סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי כי באורך ומאורי אורי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת כלילה גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני ים סגולה בואי חלה, בואי חלה. לך דודי, לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה, לך דודי לקראת קהלה בני
לפני שבת תגב אליי. לך דודי דודי, לך דודי לקראת קלה, בני שבת תגב אליי. לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, לזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי אסור עלי נבל, עלי היגיון בחינו. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, לזמר לשמך עליון. שימחתני אדוני בפועלך, במעשי ידיך ארנה. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, לזמר לשמך עליון. ניי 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 יאי נדאי דאי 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 יאי נדאי דאי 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 יאי נדאי דאי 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 דאי. ברכו את אדוני המבורך, ברוך המבורך, המבורך לעולם ועד. אנחנו מקריאים את מילות התפילה, אתם מוזמנים להצטרף אלינו. מכל פינה בה אתם יושבים ומקבלים איתנו את פני השבת. ברכת המעריב, ברכת מעריב ערבים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב ערבים, בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עתים ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמעותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. הוא מעביר יום ומביא לילה, הוא מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים, אמן. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבינו ובקומנו, נשיח בחוקך, ונשמח בדברי תורתך. לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ואורך ימינו, ובהם
יומם בלילה, יומם בלילה, ואהבתך לא תסו ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. השעה השנייה, הידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, ברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. אהבה את אדוני אלוהיך לשמוע בקולו, לדופקה בו, כי הוא חייך באורך ימיך לשבת על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת לכם. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, מלכותך רעמך, בוקע ים לפני משה, זה ליאנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב, הוא גאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Amen. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו, ואסר מעלינו אויב, דבר וחרב ורעב ויגון, ואסר שטנה מלפנינו ומאחרינו, והרחק ממנו אבון ופשע, ובצל כנפיך תסתירנו, כי אל שומרנו ומצילנו אתה, כי אל מלך חנון ורחום אתה. ושמור צאתנו ורואינו לחיים שלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עדת ישראל ועל כל באי עולם ועל ירושלים.
ישראל את השבת לעשות את השבת את אותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת גדותם ברית עולם ושמרו בנות ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם ושמרו בנות ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית עולם חברים וחברות, אנחנו הזמנו את איתי שעלה לתורה בתפילת מנחה בשבוע שעבר, אז הוא כבר דיבר על פרשת ויקל פקודי, נכון? במנחה אנחנו עושים פרומו לפרשה של השבוע הבא, אז הזמנו את איתי לקרוא לנו את הדרשה שאותה הוא חיבר, כי הוא בחר לדבר על נושא שאנחנו לא כל כך מדברים עליו בדרך כלל בפרשת ויקל פקודי, אז נשמע את איתי נושא את דבריו, ואחר כך נשמע אותו מנגן ושר יחד עם שמעון, סרטון שצולם במהלך הבר מצווה. איתי, המיקרופון שלך. אוקיי. שבת שלום לכולם. השבת אנחנו קוראים את פרשת ויקל פקודי ומסיימים את ספר שמות. הפרשה מספרת על השנה הראשונה והכי משמעותית של בני ישראל במדבר לאחר צייתם ממצרים. בסוף הפרשה אנו מגיעים לאירוע הגדול של חנוכת המשכן שיום אחד יהיה בית המקדש. מסופר שהדרך שבה בני ישראל ידעו שהם צריכים לצאת לדרך תהיה מסומנת על ידי עמוד ענן ביום ועמוד אש בלילה. גם אני הייתי רוצה שעמוד ענן ועמוד אש ילוו אותי, כי במהלך היום הענן יקרה אותי, ובלילה אש תחמם אותי, כמובן תלוי באיזה עונה. עוד מחשבה שעלתה לי, לגבי הענן דיגיטלי או הקלאוד. היום הכל נמצא שם, התמונות שלנו, הזיכרונות, הגיבויים, הכל. אבל הקלאוד הוא גם משהו מאוד אישי. לכל אחד יש את הקלאוד שלו, אפילו בתוך אותה משפחה. שלי נראה אחרת משלך אותי. אז מי העננים שלי בחיים? כלומר, מי שמלווה אותי בדרך. המשפחה והחברים מהווים חלק גדול ממי שליווה אותי עד כה. חלקם מזמנים קצרים, אך יש כמה שמלווים אותי לזמן ממש ארוך. אמא, אבא ואחותי, שהיא ענן שממתיר גשם. ההורים שלי תמיד שם כשאני צריך, כתף, וגם אחותי. לסיכום, אני מאחל לכולנו שיהיה לנו ענן ולפיד כמו שיש לי, שתמיד נרגיש שמלווים אותנו ושומרים עלינו. אני רוצה להודות לקהילת בית דניאל, ובמיוחד תודה לרבה גליה, לחזן פרדי ולשימון, שליוו אותי בעלייה לתורה שלי. ותודה מיוחדת למשפחתי שהביא אותי עד הלום. אני מקווה שאני אהיה ענן משמעותי ואמיתי בחיים שלכם, אבל לא כמו בחורף שענן בא ונעלם, אלא תמיד. יישר כוח לאיתי. דמיין שאין גן אדם בלימפו גם לא גהנו שרק
משפחת שחר, אנחנו אוהבים אתכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו הערב הזה, ואני מקווה שעוד נזכה לראות אתכם הרבה איתנו. אני חושבת שהתיידדנו מאוד זה עם זה, ברמה האישית וברמה הקהילתית וברמה הערכית והרעיונית, ואנחנו ממש שמחים שאתם חלק מאיתנו. חברים וחברות, אנחנו פונים לתפילת העמידה, וכתמיד אנחנו נקרין את תפילת העמידה, ואתם מוזמנים להתפלל מן המילים שעל המסך, או מן המילים שבלבכם, וברקע שמעון ילווה אותנו בגיטרה, ונוכל להתכנס כל אחד ואחת ברגעים שלנו, ולחשוב על השבוע הזה ולהתכונן לשבת. בואו נתפלל ביחד תפילת עמידה. אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. עלו למעלה, עלו
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל באי עולם. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל באי עולם. אמן. אנחנו רוצים לשאת מכאן תפילה להחלמתם של חולים וחולות בארץ ובעולם, ובמיוחד להתפלל להחלמה מהירה ורפואה שלמה לכל יקירינו ואהובינו. נתבקשנו להזכיר את שמותיהם של יוטה אלטר, לינדה חלק, כוכבה הירט, דני בריל, עדה ועזרה טנקוס, מקסימו אורסיני וגילה קידר. נתפלל להחלמתם של גדליה קליינשטיין, של הלל ווסט בלוך, של צילה ליבל, של אריה ברק פרנסיס, בנצי קאץ, אביטל קריב, אריה לרנר, וויין ווטנמייקר וזאבי קדרון. אתם מוזמנים לכתוב שמות נוספים, נוסיף את שמה של ענת שאלתיאל, של אלכס וורטול, אם יש שמות נוספים, שלומית הראל, אתם מוזמנים לכתוב אותם בצ'אט, ואם אתם איתנו בפייסבוק, לכתוב אותם בפייסבוק, ונוסיף את יקיריכם לתפילותינו. מי שברך אבותינו מקור הברכה לאמותינו, מקור ברכת עמנו, ברך אותנו כאן, נמצא עוצמה ואומץ לקדש חיינו. ונאמר אמן. מי שברך אמותינו מקור הברכה לאבותינו, ברך עולה עמך ברפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. ונאמר אמן. ונזכיר את שמותיהם של עצמון בן יוסף ומאיר, של סיטרי צבי בן בתיה, חיים בן רות, יוסף יגאל בן ברכה וסמדר בת אירן. מי ייתן וכולם יתברכו ברפואה שלמה. וגם צילה נידם, אשר כותבים פה השבוע ניתוח להשתלת מח עצם, נאחל לה בריאות טובה והחלמה מהירה. חברות וחברים, תודה שאתם איתנו. ממש כיף לראות כזאת חבורה גדולה בזום, ואיתנו רבים גם בפייסבוק. וביחד קבלים את השבת האביבית הזו. אנחנו נרצה גם, כמו שאמרתי קודם, להזמין אתכם לפעילויות שלנו בשבת זו ובמהלך השבוע הקרוב, כמובן לא נכלול את כל האירועים, אבל מחר בבוקר 9:30 תפילת שחרית, מיד לאחר מכן שיעור פרשת השבוע, הפעם תוביל אותנו בשיעור תלמידת הרבנות מיכל תליה, מי שפגש לפני שבועיים את אסף מאוד התרשם, כנראה דור חדש ומאוד אנרגטי וחכם של סטודנטים בתוכנית הישראלית לרבנות. אז הנה, מחר הזדמנות להכיר את מיכל, שחונכת אותה הרבה גליה. אנחנו השבוע מלאים בטקסי בר ובת מצווה, למרות שיש שיפוץ בבית דניאל, ושימון מת יקרין לכם תמונות ממש ממש מהמקום, כדי שתוכלו להתרשם איך עובדים כרגע, לא כרגע, זאת אומרת, עבדו השבוע בלובי בבית דניאל, גם בשבוע הבא,
מיד אחרי פסח חוזרים לפעילות, מבטיחים לכם מקום משודרג, משוכלל, מיזוג אוויר יהיה בלובי, נוכל לחגוג וללמוד במקום. בקיצור, טקסי בר ובת מצווה רבים השבוע היו ויהיו במהלך השבת הזו בבית דניאל. תתכננו, מיד אחרי הפסח אנחנו חוזרים לפעילות מוגברת ומואצת בבית דניאל. ביום ראשון בערב אנחנו לומדים תהילים על יהירות. אני חושב שזה שיעור די מתאים לקראת הבחירות, אלה שלפעמים מאבדים כיוון ומצפון ויהירים. היו כמה כאלה בתולדות ישראל, ספר תהילים מספר את סיפורם בין השאר. אז יום ראשון בערב, 7:30, לומדים במסגרת 929. יום שני בבוקר הרבה גליה מובילה שיעור תלמוד, ושוב אני רוצה לעודד חברות וחברים שלנו ללמוד את התלמוד, לא מצריך השיעור ידע מוקדם, פשוט תצטרפו אלינו בפייסבוק, בזום, בזום אנחנו בעצם. אנחנו במסכת פסחים, מתכוננים מסכת לפסח. בהחלט, כבר הזכרנו, מתכוננים לפסח, וביום שלישי אנחנו שוב לקראת הבחירות מארחים את השר לשעבר, חבר הכנסת יוסי פריצקי, שיספר לנו קצת על עבודת הכנסת, מה עושים שם, מה הסיפור מאחורי הקלעים. אז אתם מוזמנים להצטרף ולשמוע בפעם שיחה לא פורמלית עם מי שהיה פעם שר בממשלת ישראל את הסיפור. ושוב, אנחנו רוצים לעודד את חברות וחברי הקהילה שלנו לא רק להתחסן אלא לתכנן ב-23 לחודש, חודש מרץ, להקדיש את השעה אולי יותר שצריך כדי להצביע ולבחור מפלגות שתומכות בתפיסת העולם השוויונית, הערכית, המוסרית שלנו. חשוב שתהיה נציגות מאוד משמעותית לדעות שלנו בכנסת. בחירות מאוד חשובות, האמת, כל הבחירות בשנים האחרונות היו כאלה, אני בטוח שגם הסיבוב החמישי יהיה כזה, אבל בואו נתרכז בסיפור הזה ונלך להצביע. שמעון, איפה התמונות? הנה, יש תמונה אחת ותמונה שנייה, אתם רואים שהלובי לא נראה כפי שהוא ב-30 השנים האחרונות, עובדים שם בקצב, מתכננים, בונים, ואנחנו מאוד שמחים בתרומה שהגיעה ממש יהודית בזכותה של חברת קהילה שלנו, שמאפשרת לנו לעשות את הפרויקט הכל כך יפה הזה, ולהפוך את הלובי לא רק ליפה יותר, אלא גם מובזר יותר, ובטוח יותר, וקורר ומחומה ממש ממש כפי שצריך, במקום רב פעילות כמו שלנו. חברות וחברים, מן המילים הללו להצילה הכל כך משמעונית, כל הקדיש, כל המילים הקושות בינינו לבין יקירים, שהלכו לעולם של נצח. אומרנו את התפילה, נזכור את ראובן קלוגמן ונפתלי, אשר הלך לעולמו במהלך החודש האחרון, המשפחה שלו איתנו כאן. נזכור את לודמילה פייגנבאום, חברת קהילה, אשר הלכה השבוע לעולמה, ביתה אינה נמצאת איתנו כאן גם כן במעגל הקהילתי. נעלה זכרם של אסף ולדן, אשר היום ציינו שנתיים להליכתו. נזכור את עדנה שנהב ואת אורי בן, את יוסף קולמן, אביה של חברתנו ניצה סטנטון, את יהושע רבינשטיין, אישה של עדנה רובינשטיין, קרובת משפחה של ברויה בריש, ואת חברת הקהילה סנית ריידר, אשר הלכה לפני שנתיים גם היא לעולמה. הרב מאיר, ביקשו להזכיר את אורי בנד, וגם את מסתבר שננט, אחותה של חברתנו רינה היזמי, הלכה לעולמה אתמול, ואנחנו משתתפים בצערה של המשפחה באבלם. לא ידענו, תנחומים כאן למשפחה, נחזק אותם. אז הנה, מילות הקדיש, ואתם מוזמנים להצטרף לזכר יקירנו, יקירי בני הקהילה, הבה נאמר ביחד, יתגדל ויתקדש מי רבה, ועל מה דברה חירותי וימליך מלכותי, וחיי חון וביום חון ובחיי דחול בית ישראל, עגלה ובזמן קריב ואמרו אמן, יהש מי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה, ברך, השתבח, והתפאר, והתרומם, והתנסה, והתהדר, והתעלה, והתעלל, שמי דקודשה, בריחו, לעילה מכל ברכתה ושירתה, ושמחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה, ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה,
וחיים עלינו ועל ישראל, אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, מי ייתנו יעשה שלום עלינו, על כל ישראל ועל כל באי עולם, ואמרו אמן. כן יהי רצון. חברות וחברים, מן הקדיש אל אורח בתפילה שלנו, בעצם גם הוא מארח אותנו, ויאיר, הנה, יאיר בכבודו ובעצמו. אנחנו את התפילה הערב משדרים גם באתר, בדף התנועה ליהדות מתקדמת, ויאיר, למי שלא הכיר אותו, הוא יושב ראש התנועה, איש נמרץ, ערכי, איש שמוביל את התנועה למקומות טובים, ויש לו אתגרים לא פשוטים בשנה הזו, ואנחנו מאוד מאוד מעריכים, יאיר, את ההשקעה שלך, והיא בהתנדבות והעשייה שלך בתנועה, במסגרת הקרן הקיימת, שעומדת בפני אתגר מאוד לא פשוט, ותפקידך ותפקידנו לשמור שהקרן הקיימת תישאר ערכית ומוסרית, שהיא צריכה להיות. אבל בעיקר מבטנו לתנועה ליהדות מתקדמת, שהיא הבית של כולנו, הקהילה הגדולה והמשותפת של כולנו. זה ממש כיף לראות אותך איתנו, שוב כמייצג מעגל המתנדבים הפעילים במסגרת הנהלת התנועה, וצריכים חברי הקהילה שלנו לדעת שהקהילה שלנו התברכה בכמה פעילים מאוד מרכזיים בהנהלת התנועה. לסלי, איפה לסלי זקס? תעשי לנו שלום, היא הסגנית של יאיר, והיא משקיעה, אני אומר לכם, חבר'ה, אתם לא מתארים לעצמכם כמה שעות בעבודת התנדבות, במכינה, במסגרת התנועה, בפרויקטים שהתנועה ליהדות מתקדמת מתכננת, אז אנחנו רוצים לברך את לסלי, תעשי לנו שלום, רואים אותך. ויש איתנו עוד חברים, ביניהם גם היושב ראש שלנו, דוד גילת, הוא חבר בהנהלת הקהילה, ואדון מץ, גם הוא חבר, הוא לא נמצא איתנו כאן בתפילה. חיים אלקלעי, שהוא חבר. חיים אלקלעי בוועדת הכספים, גם כן, פעיל מאוד. אז אנחנו מאוד גאים בשותפות של הקהילה שלנו עם הנהלת התנועה. ויאיר, מכאן אליך ודרכך אל הנהלת התנועה, עלו והצליחו ותמשיכו לעשות את העבודה הטובה שהתנועה עושה באמת בשנה מאוד מאוד מורכבת. ביקשנו מחברנו יאיר להוביל אותנו בקידוש, קידוש לכבוד השבת. יאיר, שלך, בבקשה. תודה רבה, שכחנו לציין את לי, שהוא חבר בוועדת ההיגוי של המרכז הרפורמי לדת ומדינה, יש נציגות מאוד משמעותית של בית דניאל, לכבוד לי להיות פה איתכם הערב, תודה רבה, אני מתרגש לראות את המבואה החדשה של בית דניאל בקרוב, ולהצטרף אליכם להרבה מאוד אירועים במרכז החשוב ביותר שלנו בתל אביב. תודה רבה לרב בר, לרבה גליה, לשימון, לכל החברים בתל אביב. אני אתחיל בתקידוש. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן. לחיים. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו רצונו, בשבת קודשו בעבר רצון התחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת עם כל העמים, ושבת קודשך, באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. שבת שלום חברים. לחיים. שלום לחיים. לחיים. חשוב להזכיר ש... רגע, רבה גליה, חשוב, אם אנחנו מדברים על התנועה ליהדות מתקדמת, חשוב להזכיר ש... שהתרומה המשמעותית שלנו זה גם זה חוכותו של הרב גלעד קריב, אנחנו נזהרים מאוד בגלל ענייני בחירות בימים אלה, אבל כולנו יודעים שגלעד הוא אחד המועמדים המועדפים בבחירות, יש לו אחלה מפלגה שהוא בחר להצטרף אליה לפני שנים רבות, וגלעד זאת הזדמנות להודות לך על העבודה בתנועה, עשייה, שמעון, תשים את גלעד, את כל החבורה שמה, ולאחל לך שתצליח, אני לא יודע איפה אנחנו רוצים שאתה תהיה, האמת שאני יודע איפה, זה בסדר, זה בסדר. אז קדימה, בהצלחה, אתם יודעים מה צריך לעשות, בקיצור, אני לא אגיד את שאר הדברים. מאיר, אני יכול להוסיף מילה בעניין הזה? בטח. גלעד
יהיה נכס לכנסת. מה זה לכנסת? הוא יהיה נכס למדינת ישראל. למדינת ישראל, אבל... יהדות העולם. וזאת תהיה, זה לא פיץ' בשביל גלעד, אבל זה פיץ' בשביל הרב רפורמי. שרב רפורמי יהיה חבר כנסת בכנסת ישראל, יש לזה משמעות מאוד גדולה. את האתגרים הגדולים של התנועה שלנו, גלעד גם יעזור לנו להוביל מתוך הכנסת, ואנחנו מאחלים לו ומחכים ליום הזה. אז גלעד ידידי, ולכל המשפחה, לנועה ולילדים, תודה רבה. תודה חברים, שבת שלום וחודש טוב לכולם, ויאיר תודה על כל מה שאתה עושה, אני יודע מה נפל עליך. יהיה בסדר, יהיה בסדר, יאיר הוא חזק, תראו את הכתפיים שלו, אלוף משנה בצהל, נכון, לא טעיתי בדרגה, הוא מסתדר. חברות וחברים, אנחנו נשלים את התפילה, זו הזדמנות נהדרת שוב להודות שהייתם איתנו, ושוב להזכיר לכם, מחר בבוקר, הלך השבוע, אחלה פעילויות, אתם מוזמנים לבקר אותנו בבית דניאל, לראות, להציץ דרך החלונות בשיפוץ שנערך, ושוב לשאלות שנשאלו, גם הבוקר בטלפונים, גם במהלך הקבלת שבת, חוזרים מיד אחרי הפסח, מבטיחים לכם, מתכננים, שביעי של פסח, כבר בשביעי של פסח, אנחנו מתפללים ביחד על הגג ביפו, ואנחנו מתחילים את כל הפעילות שלנו, ולא לשכוח להתחסן, זה כלל מאוד חשוב כדי שנוכל לחזור לפעול ביחד. שמעון, אנחנו בסימן חודש טוב, בסימן התחזקות, חזק חזק ונתחזק, בסימן הליכה קדימה, ושמעון הציע שנשיר את כמו עמוד ענן, בואו נשיר ביחד. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר, תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו עמוד השן, תיעלם בתוך החדר, משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כן, כמו שביל חלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים שזוהרים כדי לסנבר את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כן, לך ישר, לך לבד, אל תפחד, אל תכעס, לך תמים, לך לבד באחד. לך ישר, לך לבד, אל תפחד, אל תכעס, לך תמים, לך אחד, בלי להתכוון, תן לעצמך ללכת, כל החישובים יגמרו מעליהם, כמו האש שקם לתחייה מן השלכת, משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כן, לך ישר ולכו להצביע, לך לבד, אל תפחד, אל תכעס, לך תמים, לך אחד, שבת שלום ומבורך, שבת שלום לכל ישראל, מבורך לכל יושבי תבל, שבת שלום ומבורך, שבת שלום ומבורך, שבת שלום, שבת שלום. שבת שלום, מי שאיתנו בזום יכול להישאר לעוד רגע קט כדי שנוכל להיפרד ולהגיד שבת שלום יותר אישית וחמה.